reached the maximum goal. ובין בזיכרון יעקב מוחים נגד הקמתו של הוסטל לדיירי רחוב ומשוקמים מהתמכרות לסמים המטופלים על ידי הרווחה. היום הגיעו החוסים ומפתיע לביקור בהוסטל החדש למורת רוחם של המתנגדים, המאבק שם רק מחריף. יובל אגסי, אתה עם הפרטים, שלום וערב טוב. כן, שלום, ערב טוב. כפי שאמרת, אורי, אנחנו עדים לעוד מאבק. אנחנו מכירים מאבקים כאלה בעבר של תושבים, של שכונות מבוססות, שמגלים שמוקם הוסטל בשכונה שלהם, והם מתנגדים. הרבה זמן לא ראינו מאבק עם אמוציות כאלה. התושבים גילו יום אחד שמוקם אותו הוסטל שאתה מדבר עליו, והם יצאו במחאה נחרצת, השביתו את הלימודים, מאות תלמידים לא הלכו לבית הספר. לטענתם, הילדים שלהם נמצאים בסכנה, מדובר באנשים לטענתם שהם משתמשים בסמים, אנשים עם רקע של אלימות, והם לא שקטים שהדבר הזה מוקם לא רחוק מבית הספר של הילדים. כן. מן הצד השני, משרד הרווחה אומר, חבר'ה, מדובר פה בעוד תופעה של אנשים שאומרים, זה בסדר, אני לא רוצה את זה בחצר שלי, אתם שכונה מבוססת, אתם יכולים להכיל, לאנשים האלה משוקמים, ותתמודדו, אנחנו לא הולכים לסגת. המאבק הזה כבר כמה ימים, וכל פעם נראה שזה הולך לצד אחד או לצד שני. היום היו איזה שני פליק פלקים כאלה. בבוקר פורסם שאותו ועד התושבים שהתארגן למחאה, מגיע להסכמה עם המזכיר, עם המזכיר של הנכס, אחד התושבים שיש לו שם... שהזכיר את זה לעמותה, שתפעיל את ההוסטל, כן. בדיוק, והוא הגיע איתם להסכמה ש... אני מוכן לחזור בי מההסכם, בתנאי שיפצו אותי בתמורה. אם זה יהיה אתם, זה יהיה העירייה, אני מוכן לחזור בי מההסכם. לא זמן קצר אחר כך, פתאום הם ראו את אותם חוסים מגיעים להוסטל, הם היו בטוחים שמשרד הרווחה פתאום הנחית אותם עליהם, מסתבר שהם באו לביקור, והם מוציאו שם רק הולכות ומתגברות. עסקת ההסחירות הזאת כבר קיימת? זאת אומרת... היא קיימת כבר מחודש מאי, הנכס הוסקר, הוא כרגע שייך למפעיל, הוא יכול לעשות איתו מבחינה חוקית מה שהוא רוצה. התושבים ראו לציין גם הם חלוקים, זאת אומרת, הרוב אומנם מתנגד, יש מיעוט שהוא, אגב, תומך, אולי כדאי שנשמע גם כאלה וגם כאלה, אפשר לשמוע את לימור, שהיא מתנגדת להקמת ההוסטל, אחת התושבות, אחר כך נשמע את אורית. לא מדובר בשיקום, מדובר בבית לחיים, בדיירי רחוב שעברו אין ספור גמילות ועדיין חוזרים כל פעם לסם. הם הוגדרו על ידי משרד הרווחה כאנשים שאינם ברי שיקום. ההוסטלים הוקמו בלי ידיעת המועצה ובלי ידיעת התושבים, בלב שכונת מגורים, בסמיכות מדאיגה לבתי ספר ולאשכול גנים ולפארק שבו הילדים בעצם מבלים את שעות אחר הצהריים שלהם. כמו שעומד לקום הוסטל, ואני מברכת את פני הבאים והמשתכנים בהוסטל, אני מבקה על השיח האלים והפוגעני שנוצר בעקבות כך. אני הייתי רוצה שנצליח לקבל פנים. נכון, עכשיו אין שורה תחתונה, נכון, בסיפור הזה? אין שורה תחתונה, אנחנו יודעים שהמועצה המקומית של זיכרון הולכת ונוטה יותר ויותר לטובת התושבים שמתנגדים. היא הביאה לנו תגובה, נקריא אותה. כן. תהליך הקמת ההוסטל בבסיסו לקה וחוסר שקיפות מצד משרד הרווחה אשר נמנע מלשתף את הרשות המקומית ואת תושביה בתהליך. ומתברר שישנם נושאים רבים אשר אין להם מענה מקצועי. כן, זאת התגובה של המועצה, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה. הנה הנושא הבא.